שלום. היום אני אעשה חזה הודו ממולא עם חצילים. את החצילים חציתי, עשיתי פרוסות, ושמתי נייר פרגמנט למטה, מרחתי עם שמן, עם מברשת, מרחתי אותם ושמתי בגריל. לא צריך לטגן כי זה תופס הרבה שמן. זה נראה יופי בגריל. עכשיו אני חוצה אותם לחצאים, כל אחד לחצי. אני שמה קצת שמן, בזה מכניסה את החזה הודו, שמה פפריקה, שמה בהרת. הבהרת הזה זה מורכב מאגוז מוסקת, הל טחון, אגוז וקינמון ופלפל שחור. מי שאין לו בבית יכול להרכיב את זה ככה. קצת זעתר שאני טחנתי ביד, וקצת קורקום. כל זה, עוד קצת פפריקה, שיהיה לזה טעם, טיפה, ככה. בצורה הזאתי. עכשיו אני משטיחה את זה על הקרש. עושה את זה שלא יהיה עבה. לוקחת חתיכה חציל פה, חתיכה גמבה, קושרת ככה, אחר כך אני שמה את זה במחבת. והלאה שמים את הגזר ככה מלמעלה, קושרים את זה ככה, ואחר כך שמים את זה במחבת לטגן, לא בשמן עמוק, כף אחד שמן מספיק. הנה, זה יצא טעים במחבת בלי מים. זהו. ולפזר על כל אחד קצת שום. עכשיו אני שמה את זה במחבת, ואני שמה את זה בשמן, כף אחד שמן, לא יותר. שמים את זה באמצע, אחר כך מזיזים את זה לפה בצד, ככה, את זה באמצע, לתת לו קצת לתפוס, וטיפה להזיז אותו באמצע. שים באמצע, לא צריך יותר מכף אחד שמן, זה תופס יפה מאוד.
עכשיו זה מוכן, החזה הודו שלנו. שמים את העלי חסה. ככה. תיאבון לכם, ושיהיה לכם שנה טובה, וזה מאוד טעים, הייתי רוצה שתבואו לטעום, וכדאי לכם לעשות.